שלום חברים יקרים ממכון צמח דוד, בסרטון הקודם עסקנו ככה בענייני גלגולי שמואל. תנ"ך, עכשיו נעסוק יותר במה שקורה מאשר בתנ"ך. אתמול קיצרתי בשיעור מוצאי שבת ואמרתי לכם שלעניין מרים פרץ, שאנחנו אומרים דברי תורה על מרים פרץ, לא דברי חולין פה אנחנו אומרים. תעיינו בסרטונים הקודמים, אני לא אחזור, אבל יש עוד דבר שהפרשה ממש צועקת ומדברת. בפרשה אתמול בעלותך, גם ההפטרה. היה כתוב שמרים דיברה על לשון הרע על אח שלה בלי להיכנס לכל הסוגיה, כי הוא לקח אישה כושית והוא היה צריך להיפרד ממנה, והם אמרו גם אנחנו נביאים ואנחנו לא נפרדים מנשותינו, אז למה משה נפרד? והיא לקתה בצרעת. דרך אגב, גם משה לקה בצרעת כשהוא דיבר על עם ישראל, לא יאמינו לי. עכשיו היא לקתה בצרעת. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו מחכים לה עד האסף מרים. אפרופו מרים פרץ. למה מחכים לה? בוא נלך. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. היא חיכתה לאח שלה, למשיח, שעה אחת, אנחנו נחכה לה הרבה, שבוע. והיא הבריאה, אל נא רפא נא לה. הפכה את השם שלה ממרים לאפרת. העיר אפרת קשורה למרים. כי כלב, היא התחתנה עם כלב, כלב אפרתה, שם. אפרתה עם ה' בסוף לא נורא, זה אפשר להגיד... או אפרת, לא משנה כל כך. דרך אגב, זה קושר אותנו למאורעות תרפה. רש"י שם אומר, אפרת, תקרא מהסוף להתחלה, תרפה. כלומר, התרפאה. משהו כזה הוא אומר שם. במסכת כמדומני סוטה דף י"ט, כן? דף י"ב, לא משנה. היו פה מאורעות תשפ"א, ואני רק נותן לכם חומרי גלם, זה לא דברים מוגמרים. אתם תגמרו אותם, בשביל מה אני חושף את זה בפניכם? בשביל הכיף? גם, אבל אתם תוסיפו קומה. תבנו את זה, צריך לעבור הבנייה. אז מאורעות תשפ"א, היו גם מאורעות תרפ"א, תרפו, תרפ"ט, תרצו, תרצח, הרבה מאורעות היו. תרפ"א, תשפ"א זה 100 שנה, יש פה משהו עם מרים, שהיא אפרת. כל פנים חיכו לה. בסוף פרשת בעלותך, בכל הפרשה יש שם קוד נסתר מאוד, שאני רק נותן לכם אותו כחומר גלם, תעבדו עליו. אני לא יכול לפתוח את כולו, צריך לשבת על זה. אסף, יאספו, הממעיט, אסף, אספסוף, יסף. הכל עניין של אסיפה, קשור לסוף הימים, שאספתי את כל הגויים אל ירושלים. יש שם רמזים על מה שיהיה בסוף הימים. 70 זקנים, אלדד ומדד. אבל הריח מהפרשה זה בחירות. בוחרים את זה, אתם בוחרים את זה, אני לא רוצה להיבחר. בכל זאת אני... והתחושה היא, דיברתי אתמול על זה שהשבוע הוא שבוע מאוד מיוחד. קודם כל בקטנה, מחר זה יום כף. בסיוון יש סליחות מיוחדות של האשכנזים שנשכחו כבר מהעולם. זה רק מי שעוסק במחקר יודע את זה. בתפילת כל פה כתוב שם סליחות לכף סיוון. אני חושב שזה על גזרות תח ותת. אשכנזים עברו הרבה גזרות. מאוד מעניין, תח ותת, תח ותת. קום המדינה זה תשח, אז גזרות תח זה בדיוק 300 שנה לפני. היו שם דברים. טוב, השבוע הוא קצת מעניין, אז אני ככה סוקר אותו. ביום רביעי, סביבות יום רביעי, זה הולך להיות הרי הרבה הכרעות. מי יהיה נשיא, ואתם יודעים שאני מעדיף את הנשיאה. השוויתי אותה לנעמי בסרטונים האחרונים. היא, שאלו אותה בעיתון, למי את רואה את עצמך בתנ"ך? אני מורות המואביה, מעניין, גם היא איבדה בן, מורות המואביה, איבדה בעל, סליחה, מחלון. טוב, ושם קורים דברים שהרי גם תהיה הכרעה בסביבות יום שלישי רביעי. השבוע של הכרעות, אז יש ממשלה, אז אין ממשלה, ראש ממשלה. כן, נפתלי בנט, ראש ממשלה. כן, היו פה 6 סרטונים שדיברתי על נפתלי בנט, בהקשר של ירובעם בן נבט. יש הרבה סימנים עליו, כי... רגע, אני אסיים עם ההכרעות. הכרעה גם בעניין ההסתדרות שם, ביום רביעי יש שם, בוחרים ביום שלישי רביעי, לא משנה, שלישי רביעי, יושב ראש הסתדרות על המורה. זה לא סתם שקוראים לעם ישראל מאורעות. יצא ככה, יצא ככה, יצא ככה, אין יצא. אנחנו מבינים את החלקיות שלנו, אתם מוסיפים עוד נדבך, והילדים שלכם או מישהו אחר יוסיף עוד ויגיד, וואו, איזה יופי, תראו איזה יופי, איזה מבנה. השם נמצא פה בכל מקום, בכל צומת, בכל שלב, בכל בחירות, בכל קלפי, בכל פתק. לא ידעתי שהוא פה בתוך האצבעות שלי.
והוא מפעיל ופועל איתנו. כמו שאפרופו נפתלי בנט שאמרו לי, כן, מה, אבל יש הרבה בעיות, ממשלת שמאל, זה לא טוב, כן, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מכסה. אני, בניגוד ליהודים שאוהבים לצעוק על כל דבר שזז, גיבלד, מסוכן, כל דבר היהודים עושים איזה, איך זה נקרא, סופרלטיב, הולכים למות. רגע, יש מצב שהקדוש ברוך הוא מכניס את הדבר, אולי, אולי נכון, דרך הדלת המלוכלכת, כדי שלא ישימו לב. כי אם הוא ייכנס דרך הנקייה, הוא יהיה עוד יותר. השטן שם את הפוקוס שלו על, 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 על מי שבא בדרך היפה ודרך המלך המתוקנת והיפהפייה, הוא שם את היד שלו שם. בגלל זה הרבה דברים גדולים של עם ישראל עברו דרך דברים מפוקפקים. רות הגיעה לבועז בקצה הרמה באמצע הלילה לשכב עימה, מפה יצא דוד המלך, הלו, הלו. יש משהו בזה, הרבה אנשים שמים לב לזה, שהקדוש ברוך הוא מסובב את המאורעות ומכניס מתחת למנהרות כל מיני דברים, שאתה אומר, מה זה שטויות, עושה ממשלה עם שמאל, היא לא תחזיק 10 ימים. כן, אבל גם יש מצב פה שקדוש ברוך הוא מכניס את הדברים בדרך ההפוך, על הפוך, בדרך המלוכלכת, כדי שלא תשים לב. ויכול להיות שאסור להרבות לדבר על זה, כדי שהשטן לא יבין. יש בזה הרבה. אנחנו מערבים את השטן כל השנה בתקיעות, של, בתרועות של ראש השנה. אגב, אגב, במאורעות תשפה, היה צריך לתקוע בשופר. תרועה. הרב אליהו, המקובלים תמיד היו מרעים, מרעים. תקיעה, תרועת תקיעה, זה ממתיק את הדינים. אבל שאלתי את זה ככה בבית, אשתי אומרת לי, לא, היום זה בסדר, היום הזעקות העולות ויורדות, הם הסוג של תרועה, וזה נכון. פעם לא היה להם הזעקות עולות ויורדות, למה זה? כדי שאנשים ידעו, כדי שידעו, ואז יתפללו, ואז יחזרו בתשובה, ואז זה יתוקן. אז בסדר, אז הנה, אז שופר, מה יעשה שופר? ישפיע על 100 אנשים, 200 אנשים. יש צופרים בכל הארץ. זו תשובה יפה, באמת של אשתי. הכל פנים, אני מחלק פה ציונים, כן? אתמול גם חילקתי לכם ציונים, אמרתי שמי שפה נמצא איתי ב... איך אומרים, יצא לי הפיוז, אמרתי, מי שנמצא איתי פה 3 שנים ולא מבין שהוא צריך להזיז את עצמו ולהתקדם בחיים, אלא הוא רק נהנה לשמוע שיעורים, הוא לא בכיוון. אבל בסדר, אני קצת עוקץ גם. צריך להשתנות. אז מחלקים מדי פעם ציונים ומדי פעם... תראו, יש פה שיעורים בלייב בבית שמש, מחלקים גם כפות לפעמים. מה אתה עושה? זה רבים. כדי להוציא את האמת, רבים. מה עושה עם ישראל כל הזמן? מריבות. בסדר. אז הימין והשמאל והימין והשמאל, כל זה קבלה. מי שרוצה ישב, ייפרד שנה מהעבודה, ילמד שנה שלמה ספרדית צניעות עם פירוש הגרא, וייצא חכם ויגיד, וואלה, היה משתלם לעזוב את העבודה לעוד 5 שנים. מה זה כסף? כסף הולך, כסף בא, יש לך, אין לך, עזב אותך. טוב, אבל אנשים שקועים בקוביה שלהם, מה אני אעשה? בואו ניגש לה... השפיץ הזה, השבוע הזה הוא כאילו שבוע של הכרעות, ויום כף, יום חמישי בכלל, היום יוטט, כף, מחר, שלישי כף א', כף ב', כף ג', חמישי זה כף ג', זה היום המפורסם במגילת אסתר! אל תגידו שאתם לא יודעים. דיר בלק. ב-23 בו, בחודש סיוון, גזרו בשמיים את הגזרות הטובות, שהאגרות, הרי היו אגרות רעות שיצאו, 70 יום לפני כף ג' סיוון, תעקבו איתי, שזה היה ביוד ג' ניסן, נכון? האגרות הרעות יצאו, אז מה יעזור שתלית את המן? ככה לומדים מגילת אסתר. מרדכי לא יוצא בלבוש מלכות. מתי הוא יוצא? אחרי שהביא לו חתימות להביא אגרות חדשות, לשנות את הגזרה ולעקוף את האגרות הראשונות, או לא לעקוף, אבל להגיע ולהגיד, האגרת האחרונה היא קובעת. המלך חזר בו והיהודים, הם יהרגו בשונאיהם, ואז הוא מרדכי יצא בלבוש מלכות. מה הוא פרייר? אז מה אם תלו את המן? יתלו 100 כמו המן, תלו את אייכמן, אז מה? צריך להוריד את השורש. השורש נקרא במגילת אסתר, מחשבת המן, לא המן, מחשבת המן. התורה, הבתי ספר שהוא הקים, האנטישמיות שהוא הקים. אז ביום הזה החסידים אומרים, אל תתפלו אם תקבלו איזה אס-אמס, מי שקשור לקבוצות של התורה, היי, זה יום מיוחד, גבעת, מה? מי שמתפלל על משהו, רושמים את זה בשמיים. מתפלל למטה, רושמים למעלה. קיימו, קיבלו, יש משהו אמיתי מאוד בזה. היינו בחסידות חב"ד, חסידויות, מדברים על זה הרבה. אז כאילו זה שבוע של הכרעות, היהודים סוגרים עניינים, קובעים נשיא, בום, נשיאה, אני מעדיף נשיאה. קובעים ממשלה, מה? יפה. לא משנה, איך אומרים? העיקר שלו יהיו בחירות חמישיות, אנשים אומרים. טוב, לא משנה.
דרך אגב, עניין קביעות, שבוע של סגירות, זה חשוב, כי אנחנו יותר מדי מתמזמזים, לא סוגרים כלום, לא ממשלה, לא זה, לא זה, זה פתוח, זה פתוח, אין תקציב, אי אפשר ככה לחיות, אנשים אומרים, בוא נחתוך דברים. איך אומרים, ובלבד שלא נגרר לבחירות 15, יש בזה משהו. שהגויים מריחים, וואלה, אלה לא מצליחים להתניע את האוטו שלהם. מה קרה למדינת ישראל בזמן האחרון? נכנסה למוסך, לא על פחחות, שסי, הכל, תחליף לי זה, תחליף גיר, תחזיף, תחליף רצועה, טיימינג בכלל, כל הטיימינג שלנו השתנה. יש מדי דברים שאנחנו עוברים, אנשים מצווים להתבונן, כואב לי שאנשים לא מתבוננים מספיק, אבל ברוך השם יש התבוננות גדולה. אחרי כל המאורעות שאנחנו עוברים, מירון, טק, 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 בום, בום, מה, זה אקשן, זה... אז אפרופו המילה נפתלי, יש בה הרבה עניינים, גם אני דרשתי אותה כמה פעמים בפניכם, שזה עניין של תורידו את הטף, זה סוג של בר נפלה, הוא תזזיתי, בניגוד לנתניהו שהוא קביעות, הוא יוצר מציאות קבועה, מייצב, הוא הגנה, מגן, הוא לא מתקדם הרבה בנושא של הריבונות וזה, אבל הוא כאילו שומר, הוא יציבות כזאת, 12 שנה של יציבות, אבל בינתיים שקט, שקט זה רפש, הערבים רואים שאין משילות, אבל... בין נפתלי הוא משהו אחר, הוא יותר עליות ירידות, עליות ירידות, עושה שמאל, מה קרה? יורד מתחת לאחוז החסימה, עולה, מקים מפלגה חדשה, יורד בום, אפוזיציה, בוא עולה, ראש הממשלה מחר. משהו כזה, יכול להיות שאנחנו זקוקים לזה, משהו טלטלה כזאת, שצריכים לעשות איזה אקזיט, קוראים לזה. עם ישראל צריך לעשות איזשהו סוג של אקזיט, על הבן אדם הזה שהוא עושה אקזיטים, זה מעניין, אני לא מדבר דברי חול פה, חברים, מי שלא תופס אותי שיסגור את הסרטון. מי שלא מבין שאני מדבר פה דברי קודש. זה סוג אחר בספירות של הנשמה הזאת, שטק, טק, אנחנו עכשיו כן נלך על איזה משהו חדש, ולשנות את המשוואה. וואי, זה מהפכני מדי, אנשים אוהבים מה שהיה אתמול יהיה מחר. מקסימום תשנה קוסמטית, לא, משהו, איך אומרים אנשים, זה הוא מסוכן, הוא נוסע על 200, הוא דיל, הוא לוקח אותם לסיבובים. אולי צריך להיזהר מהרפתקאות, אבל צריך גם את ה... יאללה, בוא נזוז עם זה, בוא נצא עם זה. בוא ניצור משהו חדש, עם משילות חדשה או עם איזה ריבונות, אני לא יודע. יכול להיות שעם ישראל כן בשל לזה, אנחנו לא יודעים מה השם מבשל לנו. אמרתי לכם מיליון פעם שהמלך הוא לא ביבי ולא בנט, המלך הוא השם, וכולם הבובות שלו. לא עם חוטים כמו שבתיאטרון בובות, בלי חוטים, על חוטי. זה כמו שמישהו אמר, שמע, חוטים, חוטים, היה טלפון חוטי לפני 20-30 שנה, אז הוא אמר, רגע, אבל לפני 200 שנה היה טלפון בלי חוטים, אז היה כנראה על חוטי. כן, באמת הנביאים עבדו על חוטי. הם הבינו שבשכונה יש פה נביא שקלט משהו, המסר עבר על חוטי. בסדר, זה סגור סוגריים. אז בואו נהיה אופטימיים, נברך, כן, כן, תתפללו, כל באדם צריך ברכה. תברכו את בנימין בן צילה שיצליח. מה זה יצליח? מה שהשם רוצה. את נפתלי בן מירנה שיצליח. את הילד בת מנשה שתצליח, אבל שם משפחה שלה היה בן שאול קודם, זה מאוד מעניין. זה קשור להמשך של שאול, איזשהו משהו, איזשהו סיבוב שהם עושים. אני לא יודע, אני לא בגדר מתנבא, אלא בגדר מתפלל ומייחל ומקווה, והרבה דברים שקיוויתי, אני רואה שברוך השם מתקדמים, אולי בגלל שאני מתפלל, אולי בגלל שאתם גם מתפלים, אני לא יודע. אתה יכול לראות מטטה ולהגיד, מה זה יעזור לנו בכלל ראש ממשלה מטטה? ופתאום וואלה, המטטה ירה ועשה ויצא ממנו צמחים. זה הקטע של הקדוש ברוך הוא רוכב על הכל. מה אתה מביא חתיכת מטטה יבש? אין בו כלום, הוא שמאלני, רפורמי, הכל, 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 כל הדברים הגרועים. וואלה, יצא... כי השם רוכב פה! אז הוא רוכב דווקא על הסוס הכי דפוק. לפעמים. אתם מבינים? צריך להבין, אני אומר, אנשים לומדים הלכה ולא לומדים קבלה, לא לומדים סוד, והילדים כבר בדור הזה בשלים ללמוד סוד. ולהבין את כל ההפכים, ואת כל ההפוך על הפוך, ואת כל הסתרה אחר, חבל שלומדים את זה. אני לא אומר, הידיעות והדברים שאני מכניס פה הם מאוד חלקיים, אבל יש פה משהו שצומח. אני קראתי לזה צמח דוד, אני רואה שזה צומח. היו 3 עלים לפני שנה, היום יש 4 עלים. אני רואה, הבוקר נפתח פרח, מחר 2 פרחים, אחר כך יש פירות, אז בואו נצמיח אותו, נשקה אותו. אנחנו מטפלים במלכות הזאת של עם ישראל, מטפלים בה, מטפחים, לא רק מתלוננים, בנט, זה הפגנה, מבינים? לא, אנחנו גם לומדים את זה. כשאתה לומד, אתה משפיע. אתה גורם ללגו בשמיים להסתדר יותר טוב, כי השם קשר אותנו אליו ואותו אלינו, ואמר, רגע, תראו, הם מארגנים פה
זה נקרא אם תוציא יקר מזולל. נתתי לך פח אשפה, מלא קליפות, הבן אדם תפר שם קליפות ועשה סמלה הכי יפה והוציא, מה זה היה בפח? עזוב, עשיתי. זה מה שאמרו לי ירמיהו, תוציא יקר מזולל. אנחנו בשיעורים האלה מנסים להוציא יקר מזולל. כן? לא פותחים את הפה על עם ישראל, על, גדול, על, על מנהיגי ישראל, כמה שהם יהיו על הפנים. הנה, היום אנחנו נוסעים לבית הנשיא, כי יש איזה שם, עשינו בבית שמש מבצע כזה של מארחים, כל, בית מארח, בקיצור, הולכים לבית הנשיא, הולכים להיפרד ממנו, להגיד לו עוד יומיים אתה מישהו אחר מחליף אותך, זה מאוד מעניין. שהיו דוחים את זה כבר עוד שבועיים, היינו באים לנשיא החדש, אולי נשיאה החדשה, אני מעדיף, מירם פרץ. טוב, סתם, אני צוחק קצת. יש דברים שקורים איתנו, ואדם צריך להתבונן, לא בספר. אני כמה שאני מתבונן בספרים, תלך ברחוב, תתבונן, האוטובוס הזה, זה עלה, זה רץ, העגלה הזאת נפלה, זה למה, או הציפור הזאת. אני רואה אנשים לא מתבוננים. הולכים. הלו. כסוס שוטף. במרוצתם, אומר ירמיהו פרק זין. מה אתה רץ? תסתכל! הנה הספר, נמצא בשטח. זה גם ספר, זה הקפאה של מישהו שכתב דברים גדולים, וצריך להפשיר את השלג פה, את הקרח, ולהסביר את זה לציבור. בשפה של היום, של 2021, לא של 1600. יש מעטים שיכולים להבין את השפה הזאת בדורנו. צריך לדברר, לדברר את המציאות. טוב, דיברתי. מספיק היום. נעמוד כאן, ואולי יהיה לנו עוד כמה סרטונים קצרים היום. בהצלחה לכולכם.